Pues de acá. Vete un teletá. Gracias, ¿tres o los tres? Tren conchic. ¿Ah? Tren conchic. Ahí es. Golganina, ¿cómo iba? Golganila. Golgonía. Shachar, se me tmuna. יאללה, למים. אז מה את אומרת, ונצלה נראית ככה או יותר יפה? קרידים זה קרידים, אל תשבו. טוב. היי, שלום. יופי, היה מאוד נחמד. אוי, אבל נגמר לי. אני במים יותר טוב. פילים בדיוק עכשיו. היי, זה באסה. לא נורא, רזי, אתה מנציח בווידאו? כל הסכנאים. אני אצא מהמים, אני אגיד. זה חוף. איזה? גים. יש עוד הרבה מהגרבאים לא חזרו לארץ. לא כל כך, אה? אני ריי. אין לנו רוב הגרבאים לא חזרו פה לארץ. מה זה רוב? מה זה שונגר? הנה רז מגיע חוף חלומי כמו בסרטים. איך המים? רז? רז? אני כבר בא! חוף מדהים, וכולו רק שלנו. יפה. כל עצי קוקוסים. כמו בסרטים. אפשר לראות את הקוקוסים על העצים. המון המון קוקוסים. רגע, קוראים לי. איך המים? איך המים? שלום. תקנאים ללא סוף. ועוד פעם, כן, אני ממשיכה להתלהב. נחזור לחבריה שאחרי הטרק הארוך מפזזים במים. כחול כחול כחול. רזי, חוף הקוקוסים. כבר לא אכלנו איזה קוקוס. כן, הרבה זמן. מיכלי, מה את יושבת עם הגב למצלמה? שימו לך קלוזאפ עכשיו. אוי ואבוי. מה את מחכה? לאיזה אוכל של אמא את מתגעגעת? מסיכה האופיינית בדרום אמריקה. זה
זהו, שיש בעיה, אני רק שלושה ארבעה שבועות פה, אין לי עוד עדיין געגועים. אני רוצה רק פריגות עם שלווה, לא יותר מזה. מה אתה רוצה? פריגות עם שלווה. פריגות עם שלווה, אמר אז. רון. אני... הרבה, הרבה דברים. מה, מה אחי? אחי, נראה לי בראוני של אבא, אבל אני אקבל את זה בבוגותה בחבילה. בראוני, אתה בכל מקרה מקבל את זה חם בחבילה, לא? עוד פעם, אני אהיה מבסוט כבר, אבל לא נתגעגע. היי, כפרה איזה רע. שחר, איזה אוכל, מה אמרנו? מה? אחי, אחי. לא יודע, לא טוב במוקל, אני באת... פחד קהל? כן. איזה אוכל אתה הכי מתגעגע? האמת? לפיים חריפות. אבל אחי, אחי. אוכל שזבת חן, אה הכל? כל מה שתביא אני מתאים לנשק אותו. הגעת לכתבה? באתי לכתבה עוד אחד פוסטו. אנחנו באים ביחד. לכן הרבה אוכל. אבל זה לא בא. האמת גם אני מתגעגע לסלט של עצמי. לסלט של עצמך? אתה יודע לעשות סלט? כן. אני אוהב כלבה שלה. אתה יודע לבשל? מה אתה יודע לבשל? כל מה שאתה רוצה. איך מיוגות, אתה יודע. מיכל, מה עם הארוחה דגים? אבא שלי בדיוק עכשיו צעד אותה. אוקיי. מגיע לכם בזלת תרופה. אז נהיה פה כבר... מה זה הקרדה בבטלקום? תביא את זה אתם. מה? תעשה נפילה. אני לא מביאו נשפיקות של אחרים, נראה לי. לירז. רגע, רגע, יש נסיקה? הנה, הנה, זאת הולכת להתאבד, רז. זאת הולכת להתאבד בטוח. הנה, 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 היא מתאבדת, רז. לא? או שלא. בום. כמה? תיאבון. יש לנו רז. אני סובר. עשר. שילמתי בינתיים רק איזה 42 שקלים. כמה? 42. אז איך מה הבאת היום? אמרתי לך, תודה לי כבר סיכום השלמה. נעשה לי. אנחנו גם. חודש ראשון זה עכשיו. שחר ונומי בגלי הפגות קיימו את טרופים. מה זה? עשר? קונטקטים, עושים את זה במעבדות צילום, לוקחים את הנגטיב כמו שהוא כאילו, בגודל שלו עם כל הזה ומדפיסים אותו על חתיכת נייר צילום ואז כבר את כל הפילים ככה בגיליון כזה, בתמונות קטנות מאוד כאילו עם המספר של הפיל והכל, כאילו בפוזיטיב זה מה זה? מגניב לחל, רואים את זה ביחוד תורה עד אחד רואים את זה פה איך עושים
לדבר. אני יכולה להגיד לאבא שלי שבכלל שיש לי גם קונטקטים שלך, שלא... אף שהיה עם המצלמה. אני כבר רואה את אבא שלי לראות את התמונות האלה, חבר שחלה. פעם אחת הייתי בקנט, ציינתי כל מיני נופים, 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 בלי אנשים. ואתה... הייתי בן יודה לך... סבא שלך? לא, בקנטים, פועלים. לא, לא כאן? לא רק. היינו שישה כאן שואלים. ומה, מטיילים או שכל פעם כאילו? זה משמם כאילו לצלם אנשים כל הזמן, כאילו... אבל הם מכינים נופים. לא, זה תמונות שכאילו החבר'ה עושים פה. רז, ימינה. בום. סאטה. ראית? סאט. תיאבון. מה, אנחנו צריכים עוד? סתם רצה. טוב, זה לא היה כזה נורא. מה זה? טוב, זה לא היה כזה נורא. היו עוד על הלאיתה. מה? לא. למה זה זה בגלל זה? מה זה בעצם? אתה נשמח לוידאו. אה, באמת? וזה הרגע רק. נצלם. הנה רץ. וואי. איזה יופי. ביבי. מי זאת? ניצן ענת. ביבי. ופתאום. לא חזוק אותך, אה? לא משהו. תביא בפני המים. אני גדלתי בפסח בננות. אז מוקף בסרטנים. נעשה קלוז החולה בסרטן. כל מלא סרטנים, גם אני אפשרת לעמוד פה. נעקול הכל, הכל, הכל מסביב לסרטנים. שוי, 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 פחד. איזה פחד, כן, זה הברך של רז. בעיקר שהוא מצלם. אז נעשה גם עליי את הפס הזה. סרטן, ומה מגיע שם אחריו? לא יאמן. לא די מוביל.
עכשיו תראי על הגוף לאט לאט. איזה דבר, איזה גודל. תעמדי שנייה לאט שיבינו איזה גודל הדבר הזה. תעמוד שאתה ליד. טוב, תחזירי חזרה לאורך כל הגוף. לא, לא, לאט לאט. תעזי. אין בעיה, איך עושים? תעזי, תראי לאט. יד הפה, לראות את הגודל של הפה לעומת האצבע. אין בעיה. שוקו אמר שזה לא עושים, מה אכפת? אוי, הנה, היא זזה, זז, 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 תראי, תראי, אל תראי, אל תסתכלי רגע לראש שלה. איך תנשוך אותי, תראי. תראי, זה ביס. תנות דן שלו? פליגרוסו? סניור. סניור. רואה, תנות פליגרוסו? לא, זה דונה רואה, אבל היא מוורדה. היא זה דפיינדה. ¿Peligrosa o no? No venenosa. No, no venenosa. Oh, really? Every day you see her snacks? No. ¿Quién es? ¿Está comiendo ratón? ¿Vas a ver Shenkan? No, mamá, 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 si me ayudan, ¿me ayudan a gustar eso? ¿Are you going to kill it? No. No? ¿Qué es lo que es? ¿Shmura Teva? ¿Shmura Teva me ha ocurrido a la gente? ¿Puedo seguir viviendo ahora con la casa? So you're just living it here? Mm-hmm. She's probably in the house. And she can't go in the house? You hope so. You hope so. You don't know. Hay que no se descuiden porque ahí donde está, a cualquiera puede morder, les advierto desde ya. Ahí donde está, mire, mire. Este es el error, Giovanni, para que le explique el error que tiene en que no conoce la culebra, mire. No, ustedes la ven ahí, escúcheme, ustedes la ven no, ahí, sí, otro, sí. Donde está. Ustedes dicen, ella ahí no se puede mover, ella tiene que desplazarse y ella tiene el cuerpo apoyado ahí. Mire, ella se la, mire, no. Lo único que tiene que ver ella es inanimidad, de una muerte. Entonces, no se vayan a llevar una sorpresa porque she can bite very easily to step on it. כי יש איזה נקודה שאני לא יודעת מה, אבל היא קופצת לפה. זה מה שהסבירו. מה היא? תראי, את לא מהירה לי. רז, היא מהירה מאוד. ומה קורה? מה קורה? עוד מעט תראה בווידאו. תראה בווידאו, אז גמר חייו. אז תזעזע. עכשיו תהיי, עכשיו תהיי. איזה יופי. זה מה שיאללה, לה תמות תוריאנדו כוללו. כפילמי למיגו אילה. לא, אני פרץ, בואו תיאללה, פתאום אמרנו, וואי, אמרו שיש פה לקשים. מסתבר שכן. מסתבר שיש, או אפילו גדול. תראי שנייה לגוף שלי, ואתה. אה, מירה קנגרחו, מירה. אוקיי, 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 לבטא לי את זה. וואו. זה קנגרחו זה אלימנטה, זה יאללה שיהיה לך. טאם, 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 טאם. מה זה, נפלתי, מצטערת, לא יתקורת. איפה הסרטן? מה, אתה לא רואה סרטן? לא, אבל לא אוכלת אותו. זה יהיו. אולי הוא סבא. She's going to eat it? She's going to eat it? No. No. No, no come, no come el cangrejo porque ella come el ratón. Tiene adentro, tiene muchos ratones dentro ya. Como más de lo que sea, pero ojo el buen luxo. Why? Why doesn't it eat it? Because she eat rat. ויש את המון עכברים למטה, אז אוכל את העכברים. היא תיבה מהעכברים ולא בא לה לסוף את זה עכשיו. אה, because she ate... Friends, good friends. וואי תראי, תראי לגוף שלו לאט לאט תלכי מהפנס. איפה זה? הנה משהו שחור יצא?
אז שאלה אם הוא לא יברח שהם ישמע אותם. בואו, חבר'ה מצלמים. הנה זנב, זנב מגיע, זנב מגיע. לוויתן באוויר. היא גורגונה לאחר מציאת הלוויתן הראשון, והיא נראה הרבה יותר שמח, הרבה יותר ירוק. יש לך 5 דקות עכשיו עד שהוא יעלה. פחות. מישהו מודד על סטופר? אנחנו יכולים לשבת? רואי שם? הנה. יורד. ממש קרוב. טוב, זה לוויתן. He just told me they only feed. Hey, Sebastian, no matter. אי אפשר להתקרב עכשיו כשאנחנו יודעים איפה הוא? הם היו חליפות מעולות. מה עושה עכשיו? לא, אנחנו לא נשמע אותו, שלא טוב. מה נהיה כמה דריך הזה? מה הוא אומר לו עכשיו? אנחנו חוזרים? Yeah.
is here. Ich weiß nicht, immer der Mut. Was? Ich weiß nicht, ob ich mit der Mut experimentiere. Jetzt gibt es Futter, wenn wir bis die Wahl hat. Hey, wait. Hey.